אם אדם אחרי הנפילות שלו, כן? שאלים אותו, למה כעסת על אשתך? והוא אומר, כעסתי, תשמע, ימים האלה חמים מאוד. החום הזה מוציא אותי מדעתי. אז הוא נשאר צדיק, נשאר האיש הטוב, והחום אשם. שואלים בן אדם, למה כעסת על אשתך? והוא אומר, היא מוציאה אותי מדעתי. היא משגעת אותי. מה אתה מתכוון להגיד? אני אדם נחמד, אני אדם רגוע, אבל אשתי משגעת אותי. אז עוד פעם אתה עדיין נשאר הצדיק התמים, ואתה מפיל את התיק על אחרים, על החום, על אשתי. אם בן אדם בא ואומר כשהוא כועס על אשתו, שואלים אותו, למה כעסת על אשתך? והוא אומר, תשמע, אני עברתי פיתורים לאחרונה ופיתרו אותי מהעבודה, אז אני ממש מתוסכל בגלל זה. אדוני, אתה כל הזמן מתרץ את עצמך בתירוצים, ואתה נשאר הטיפוס החזק והטוב. זה לא נקרא שאתה לוקח אחריות, זה לא נקרא שאתה לוקח את התיק על עצמך. מתי זה כן נקרא שאדם לוקח את התיק על עצמו? כששואלים אותו, למה כעסת על אשתך? צודק. אני לומד מזה שאני מציאות כעסן. זה בא ממני, ממני. צדקה, אומר יהודה, צדקה, ממני. כל הנפילה פה לא היא הפילה אותי, לא היא הכשילה אותי, ממני. זה יהודה. ההודעה האמיתית, אין אשמים, אני אשם, אני הבעיה.